קוראים לי עודד שושני, אני גדלתי ברמת גן, נולדתי וגדלתי ברמת גן למשפחה שומרת מסורת עם שורשים דתיים. אני גדלתי במשפחה שאהבה מאוד את הארץ, אבי הנחיל לי את האהבה לארץ דרך הרגליים. אנחנו טיילנו לכל אורך הארץ מהצפון עד הדרום. אמנם לא היה את כל אמצעי התחבורה שיש היום, אבל טיילתי הרבה בארץ, ואני איש שגדלתי לאהוב מאוד את הארץ. למעשה אני התחלתי לחפש את המשמעות האמיתית של החיים מגיל צעיר. אני גדלתי עם אבא שלא כל כך התמיע בי ערכים של אלוהים, להכיר את אלוהים, דת, מסורת. גדלתי בסביבה מסורתית, הייתי הולך לבית כנסת, אבל לא היה בי את ה... לא גדלתי בסביבה שדרשה ממני לקיים מצוות, או להאמין באלוהים, או להכיר את התנ"ך. אני הייתי ילד שאהב מאוד לקרוא, אני עדיין אוהב לקרוא גם היום, וקראתי המון ספרות, והייתי חשוף להרבה דברים שקשורים להיסטוריה של עם ישראל ולהיסטוריה של עמים אחרים. אבל בלב שלי, אני חיפשתי מגיל מאוד צעיר, אני חיפשתי את המשמעות של החיים, ולא ראיתי את זה. הסתובבתי עם המשפחה, חלק מהמשפחה של ההורים שלי, משפחה חרדית, אני הסתובבתי איתם, אני הסתובבתי בעוד מקומות, ואני באף מקום לא מצאתי את התחושה, את הידיעה, את הביטחון, שמה שהאנשים האלה עושים הוא הדבר האמיתי. הדבר האמיתי של לדעת את אלוהים, להכיר את אלוהים. ואני מדבר מגיל מאוד צעיר. הסתובבתי עם חברים, הסתובבתי עם חברות, הסתובבתי עם נשים. אני חיפשתי אהבה אמיתית בהרבה מקומות. אני הייתי במדיטציה טרנסדנטלית כמה שנים. חיפשתי גם בקבלה. ובאף מקום לא מצאתי את הידיעה שמה שנותנים לי הוא הדבר האמיתי שנותן לי ביטחון. עד שאחותי חזרה מאירופה, ושם היא פגשה לראשונה מאמינים שמכירים את אלוהי אברהם, יצחק ויעקב, מאמינים משיחיים, יהודים משיחיים. היא חזרה לארץ, היה לה את השאלות שלה, ולאחר איזשהו פרק זמן היא קיבלה את האמונה בישוע המשיח. ואז אני בפעם הראשונה נפגשתי עם הדמות ההיסטורית של ישוע המשיח. אבל אותי לא עניין היסטוריה, לא עניין דת, לא עניין מה עושים ואיך עושים, אלא עניין אותי הלב של בני אדם, ועניין אותי להכיר את אלוהים באופן אישי. החיפוש שלי היה חיפוש של הלב ולא חיפוש של המוח. אמנם קראתי בתנ"ך, ישבו ופתחו איתי לראות נבואות, אבל אני בחנתי את החיים של אותם מאמינים משיחים לאורך של כמעט שנתיים, ואני ראיתי בחיים שלהם את משהו שלא מצאתי באף מקום אחר. ראיתי, ואני מגדיר עכשיו מה זה הדבר האמיתי. הדבר האמיתי זה שהם הכירו את אלוהים. הם ידעו שכשהם דיברו על אלוהים, אני ידעתי שהם דיברו על מישהו שהם מכירים, שהם מדברים איתו, שהם שומעים את הקול שלו, שהם מכירים את הדבר הכתוב שלו, שהם חיים את כל החיים שלו בשבילו. והדבר הנוסף שאני ראיתי בחיים שלהם, שהיה מדהים בשבילי, אני ראיתי אהבה מושלמת, אהבה ללא תנאי, אהבה שלא קשורה בין אם יש קשר פיזי בין גבר ואישה, אלא אהבה נקייה וטהורה ללא תנאי. ואלה שני הדברים שגרמו לי להחליט ש... מה שגרם לאנשים האלה להשתנות ולהכיר את אלוהים ולהיות אנשים של אהבה זה ישוע המשיח. אני לא הבנתי הרבה, היום אני כמובן מבין הרבה יותר, אבל זה מה שגרם לי לרצות להכיר את ישוע המשיח ולקבל אותו לתוך חיי באופן אישי. הדבר הראשון שהשתנה בחיים שלי זה איך אני מרגיש כלפי עצמי. אני התחלתי לראות שאלוהים משנה את החיים שלי ולוקח מהחיים שלי עצבות ופחד ודאגה וחוסר ביטחון. אני ראיתי איך אלוהים שם בחיים שלי ביטחון ואומץ לעשות דברים שאף פעם לא חשבתי שאני מסוגל לעשות. אני ראיתי בחיים שלי שאלוהים שם בי כזאת אהבה שאני התחלתי לאהוב אנשים אחרים בשמחה ובכיף. יותר מזה, אני ראיתי גם שאלוהים משנה את החיים שלי ופותח לי ביטחון לעשות דברים שלא ידעתי ולא חשבתי שאני מסוגל לעשות. אחרי שהגעתי לאמונה בישוע המשיח, אני התחתנתי ולאחר מכן למדתי בטכניון במשך 5 שנים, אני היום מהנדס מכונות, עבדתי בתחום הזה במשך תקופה מאוד ארוכה, ואני יכול להגיד לכם שאלוהים הוא נאמן, ואני יכול להגיד לכם שאלוהים הוא אהבה, ואני יכול להזמין אתכם, אני רוצה להזמין אתכם לבוא ולהכיר באופן אישי את האהבה שאלוהים נתן לנו דרך ישוע המשיח, להכיר אותו באופן אישי.